מאוכזב? צריך להבין, הרב עובדיה, שכל חייו הקדיש למען עם ישראל, למסורת ישראל, וכך היה חשוב למושג הזה של רבנים, בהרבה מקומות, שדווקא מקומות שלא דתיים, שיש ביקוש גדול מאוד לרבנים, ואין להם. עכשיו רב, זה מה שלוקח על עצמו כל כך הרבה דברים בעיר, לא רק בקשות וברישום נישואים, מול אנשים, מול ציבור גדול, ציבור מסורתי, לא דווקא ציבור דתי, שרוצה את הרב הזה. החוק הזה היה מאפשר, קודם כל, להתקדם בדברים שתקועים במעל 40 ערים. נושא של כשרות. תשאל אותי אם אני מאוכזב, בטח שהייתי רוצה שהחוק הזה יעבור. ובעיקר אני מאוכזב בהתנהגות של אנשים שהיינו, אנחנו עדיין, בשותפות אמיתית עם הקואליציה הזאת. אריה דרעי הוא זה שבנה את גוש הימין, הוא זה שבמשך כל כך הרבה בחירות הלך עם נתניהו ועם גוש הימין ועם כל מה שהגענו, אז לבוא מתוך המערכת ולבוא ולהגיד אני נגד, מזה אני כן מאוכזב. אז החוק הזה יקודם? החוק הזה הוא חוק שכל סיעות הבית חתמו עליו בהסכם קואליציוני. אנחנו, כשאחרים הגישו חוקים, משרד הביטחון פנים למשל, מה שהיה חשוב אבי הוא הביא, תמכנו, לא התחכמנו. אין שום סיבה בעולם שהחוק הזה גם לא יעבור. אז שאתה שומע, חוק הג'ובים, זה לא הזמן, בשעת מלחמה, שיש חטופים. חוסר הכרת החוק. מי שקורא לזה חוק הג'ובים, פשוט לא קרא את החוק בעיון. עכשיו, בנושא המלחמה, אני חושב ששרי שס והח"כים של שס קיבלו את הציונים הגבוהים ביותר מכל אנשים שרחוקים מאיתנו בעמדות הפוליטיות. שאנחנו עסוקים בכל אחד בניהול המשרד, מה ששייך בנושא המלחמה. וכן, יש את הנושא האזרחי הזה, שכל כך הרבה אנשים רוצים אותו, שרצים לקדם אותו. למרות שהחוק הזה לא עובר, אתם נשארים לממשלה, הממשלה הזאת היא יציבה. קודם כל אנחנו מצפים ודורשים מראש הממשלה ומהקואליציה להעביר את החוק הזה.